לכולם, אני דפנה שאודר, בעלת סטודיו דפנס פיטנס, והיום אני מביאה לכם כמה תרגילים להקמת. יש בסטודיו הרבה אנשים שבאים בעקבות הקמת עם כאבים חזקים בגב. אני רוצה להראות לכם רגע איך אנחנו יכולים לאבחן, אחרי כמובן רופא שהוא אמר שיש לנו הקמת, איך אנחנו יכולים לדעת שבאמת לאיזה צד הקמת. אם הקמת זה לצד הזה, לצד ימין שלי, זאת אומרת שהגב הולך ככה, אנחנו נראה מין הטיה לשמאל. זאת אומרת שהשרירים של יד הקמת הם מאוד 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 חלשים. אז מה שצריך לעשות זה כן לחזק אותם וגם שחרור של השרירים. כי ככה אנחנו יכולים להיות עם פחות כאבים. בואו אני אראה לכם כמה תרגילים. אני קודם כל משתמשת בכדור. אנחנו נשכב על הצד, אנחנו נשים את הכדור מתחת לצלעות. רגליים כפופות או ישרות, ישרות זה קצת יותר עבודה של הבטן. אז כרגע אני רוצה להתייחס רק לגב. יד התחתונה ישרה, ומה שאני רוצה לעשות זה להגיע למתיחה עד הסוף. ואז חזרה. אפשר להישאר כמה שניות שם במתיחה, אם נוח לנו. אנחנו רוצים לעשות כאלה 4-5, ואחרי זה אני רוצה להביא את הכדור קצת יותר למעלה. ואז שוב פעם להגיע למתיחה. ברגע שהכדור קצת יותר למעלה, אז זה טיפונת יותר קשה, כי אנחנו צריכים להגיע עוד יותר אל הרצפה. גם כאלה עשינו 4-5. אני אשים את הכדור בצד, ואם אמרנו שהקמת בצד הזה, אני רוצה לשכב על הצד בצד השני. עם יד הזאת ישרה. שתי ידיים ישרות. אני אוהבת לשלב תמיד אצבעות, שלא יהיה לי לחץ בשורש כף יד. אנחנו על הצד, לשים לב שברגע שאנחנו עם הגוף על הרצפה, אז אנחנו כן רוצים להרים את המותן. ובהוצאת אוויר אנחנו נניח את המותן ומנסים להגיע עד כמה שיותר למעלה. שימו לב שאנחנו לא מסתובבים, אלא רק לקדימה. ואז חזרה הרמנו שוב פעם את המותן. ואז על הצד. וחזרה. אנחנו גם יכולים לעשות כאלה 4-5. וכמובן אפשר גם לשחרר את הגב, נשים את הכדור מתחת לשכמות, ידיים מאחורי הראש, ולשלוח את הגב עד לאחור. זה התרגילים שאני מאוד ממליצה לעשות כל יום למי שיש הקמת. שימו לב שיש בגב שריר שהוא נורא חשוב, שאנחנו תמיד רוצים שהוא יהיה עבה. זאת אומרת שברגע שיש הקמת הוא פחות עבה, ואז זה מה שגורם לנו לבעיות ולכאבים של הגב. אז אני מאוד מקווה שעזרתי לכם קצת. אתם מוזמנים כמובן להגיע לסטודיו, לראות עוד סרטונים בפייסבוק, באינסטגרם או ביוטיוב. ביי ביי.